משהו קצת אחר עכשיו, 18 ימים לפתיחת שנת הלימודים, אנחנו ממשיכים בפרק המגזין שלנו בסדרת כתבות חדשה שנשדר כאן מהערב, אנטי ציונים, 80 מבחנים, זה מספר המבחנים הממוצע שבו נבחנים תלמידי ישראל בכל שנות הלימוד בבית הספר העל יסודי וסיאו ובחינות הבגרות. נראה שמרגע כניסתם למערכת החינוך, תלמידי ותלמידות ישראל מתרגלים להיבחן, להימדד ולקבל ציונים. הערב אנחנו מבקשים לבדוק עם המדידה הבלתי פוסקת של מערכת החינוך את תלמידיה, מורותיה, מוריה ומנהליה, מחזקת אותה או שמה דוחקת הצידה את החינוך ואת ההיערכות לחיים האמיתיים. האם תלמיד או תלמידה שמצטיינים בבחינות במתמטיקה, באנגלית, בלשון או בהיסטוריה, הם בהכרח המוכנים ביותר לחיים הבוגרים. הפרק הראשון של אנטי ציונים, סדרת הכתבות של עומרי מניב, תחקיר ענבר גולן, הנה. ברוכים הבאים לאקזיט רום, קוראים לי דני, אני המפעיל שלכם. יש לכם 60 דקות כדי לפתור את כל החידות ולהשלים את כל המשימות ולצאת לפני שהזמן ייגמר. שימו ידם, שימו ידם. הלאה, שימי. רגע שם כולם? כולם יש לך. טרנד חדרי הבריחה, אסקייפ רום, ספח באחרונה לבילוי פופולרי לצעירים. יש כבר חברות שמגייסות כך עובדים. היה כתוב T ו-Y. תפקוד במצבים של אי ודאות, כשאין תשובה אחת נכונה. פתרון בעיות ממשיות, לא כאלה על הדף עם שני נעלמים. אה, זה יכול להתאים לאלה. כן, כן, בוא. יצירתיות, עבודת צוות. כל הכישורים שדורש עולם העבודה במשחק אחד. נעשה שוב. ליאור, נמרוד, אתר ויפתח סיימו לפני פחות מחודשיים 12 שנות לימוד בבית הספר. את בחינות הבגרות עברו בהצטיינות, אבל האם הם מסוגלים להתמודד עם אתגרי החיים עצמם? אנחנו עוד נחזור לגלות. I came across a policy statement very well intentioned which said college begins in kindergarten. No it doesn't. There's such competition now to get into kindergarten, to get to the right kindergarten, that people are being interviewed for it at 3. Kids sitting in front of unimpressed panels, you know, with their resumes. Flicking through it, saying, well, this is it. Spent the first 6 months breastfeeding, but I can say it. מיוני עלייה לכיתה א', מבחנים, בחנים, בחינות פתע. כולם בלחץ. מפחיד. יש לי כדור חרדה בתיק, אבל אני לא אשתמש בו, כי דווקא אני לא כזאת לחוצה. יהיה בסדר. מבחני שליש או רבעון, תעודות סוף שנה, בחינות המיצב. אתה לא יודע מה למה לצפול ומה יהיו השאלות ואיך זה יעבוד. סקרים בינלאומיים, מתכונות וגולת הכותרת, בחינות הבגרות. אני לא ישנתי טוב בלילה. מלחיץ. כולם קיבלות לכל, בחסר. ולאורך כל הדרך ציונים ועוד ציונים. 3.5 שעות כולם ישבו וניסו עד השנייה האחרונה לפתור את השאלות, אבל הם פשוט היו, הרגשתי שהם היו בלתי פתירות. דבר אחד בטוח, בוגר מערכת החינוך הישראלית יודע למלא בחינה. אני בא מעולם ההייטק. בעולם העסקי מודדים הכל, ויש חוק, מדידות ומדדים מכווינים התנהגות. מה שאתה מודד קורה, מה שנשאר אוורירי אולי קורה אולי לא. התוספת של בחינות לתהליך הלמידה היא מלאכותית לחלוטין, ואין ספק שהיא הורסת את תהליך הלמידה. בחינות והערכות מזהמות, אם תרצה, את השדה החינוכי. אנחנו לומדים את החומר, משענים, ואז נותנים את המבחן, עושים אותו, ואז שוכחים חצי. תלמיד עושה מבחן, אחרי המבחן מסיים, שוכח את החומר ובזה זה נגמר. 14 מבחנים ברבעון, תכפיל את זה ב-4, לגבי מבחני פתע ומתכונות ובגרויות, 60 בערך. יותר מדי? הרבה יותר מדי. בעיקר אם אתה לא מצליח בזה, אז יותר שאתה יוצא נורא מתוסכל מזה. אתה חושב שיש 56 מבחנים ללמוד עליהם, אתה מתוסכל 56 פעמים. תלמיד החל מהשנים הראשונות שלו עובר המון המון הערכה, מבחנים, והם חיים לאורך כל שנות החיים שלהם ממבחן למבחן. מה שקרה בשנים האחרונות זה שהחשיבה על לבדוק יותר כמנוף לעשייה טובה יותר הלך והשתרש. זה דוגמה למבחני מיצר. יש פה כמה שאלות בודדות. כמה אתם רגילים לסיטואציה הזאת שמגיע בחינה?
ונראה שבא לכם טבעי. יש לכם פה עטים או עפרונות? אתם רגילים לסיטואציה הזאת? לא, אני מסתנת את זה. אני לא כזה רגילה לזה, כאילו, למבחנים. כי פשוט לא עושים פה מבחנים. על מה חושבים בעצם כשבונים בית? שיהיה טוב, תנאים מוצרים, יהיה הכי טובים של החדרים. אוקיי, התאמת חדרים. את הספר אמור להכשיר את הילדים להתמודד עם שוק התעסוקה המשתנה בשנים הקרובות. ובעצם הרעיון הוא לנסות ולהכשיר את הילדים, לתת להם זמן אימון ולאמן אותם במיומנויות האלה. כאן בבית הספר למקצועות המחר, כל המאמצים מושקעים בהכנת התלמידים למה שמצפה להם ביום שאחרי בית הספר. המבחנים נשארו בחוץ. איזה סוג של בית אני אבנה? כשמה שחשוב לי שהאדם הוא יהיה המרכז. זה בית בהתאם לצרכים שלו. בית שיתאים לצרכים שלו. לא מפואר מדי. פרקטית, עוד דברים, נכון. חשיבה יצירתית, חשיבה ביקורתית, היכולת לעבוד בשיתוף פעולה, היכולת לקחת מידע, לסנן אותו ולאבד אותו. כל הלמידה היא סביב פרויקטים, ובעצם הילדים נמצאים כל הזמן בתהליך של עשייה ולמידה, עשייה ולמידה. לתת לתלמידים בעיה האמיתית מהחיים, ולתת להם לעסוק בה. הילדים חוקרים היבטים שונים של הבעיה המרכזית, שקראתי לה בעיה פוריה, ואחר כך אין בחינות בכלל. הם פשוט מציגים במין יום עיון כזה את התובנות שהם הגיעו אליהם. מה שאנחנו עושים בתרגיל הזה, יש לנו את האיש בתוך הבית, ובעצם יש לנו את כל הקירות, ואנחנו הולכים לסדר את הקירות בצורה שתיתן את הסידור הכי נוח של החדרים, ומה שייצא, אנחנו הולכים להדפיס במדפסת. אנחנו משתמשים בתוכנה בשביל לעצב כל מיני דברים שאנחנו עושים. כאן אנחנו מתכננים בית. מה שקורה כאן שונה מאוד ממערכת החינוך שרובנו מכירים. עטים ומחברות, מבחנים וציונים זרים מאוד לתלמידים. כל הסיפור של הערכה היא הערכה מבוססת על בסיס העבודה שהילד עושה, על התהליך שהוא עושה ועל הפרויקט, ולא ציונים של, או מבחן של עברת או לא עברת. אז מי מכין טוב יותר את התלמידים לחיים האמיתיים? במבחני המיצב, תלמידי אורט היו מתורגלים היטב. לאלה של מקצועות המחר לקח זמן להבין מה עומד מולם. אבל מה קרה כשהצבנו בפני שתי הכיתות מבחנים מסוג אחר? קחו את זה, יש לכם פה גפרורים, יש לכם פה נעצים, יש לכם משימה. אתם נמצאים בצריף ריק ויש לכם שם נר. המשימה שלכם זה איך אתם תצליחו להעמיד את הנר הדולק הזה בגובה 1.5 מטר מהרצפה. איך אתם עושים את זה? התלמידים של מקצועות המחר הבינו כמעט מיד את דרך החשיבה המשותפת, היצירתית, שתוביל אותם לפתרון. אפשר להשתמש בקופסה של הגפרורים. בדיוק, אפשר להשתמש בקופסה. נתלה את הקופסה על הקיר עם הגפרור, עם הנעצים, ועליה את הנר ונדליק אותו. לעומת זאת באורט, שגם שם הגיעו לפתרון, לקח לתלמידים הרבה זמן להבין מה מצפים מהם. אתם רוצים לדעת איך יודעים שזה גובה 1.5 מטר או איך תולים את זה? אפשר לקרוא עם הנעצים את הנר בקיר? כאילו לעשות מה, קופסה גפרורים מדף בקיר ועליה לשים את הנר. סיפור של ציונים הוא בעצם מנוכר לכל התהליך, הוא לא חלק ממנו. הילדים לומדים תוך כדי עשייה, ציון 80 או 100 או 60, לא אומר על שום דבר על התהליך שהם עוברים. האדם וחיי האדם, במיוחד האדם המודרני, הם הרבה הרבה יותר מורכבים מרק ישיבה מול ספרי לימוד ופתרון של מבחנים. החינוך האנתרופוסופי שהופך כאן מבוקש יותר ויותר בשנים האחרונות הוא כמעט תמונת מראה למערכת החינוך הרגילה. מה המטרה בסוף, אחרי 12 שנות לימוד? אני אומר שהדבר הכי חשוב זה שאדם יסיים את השנים האלה בתחושה שהוא בעל יכולת, שיש לו ביטחון ביכולות שלו, שיש לו חוויה של איזשהו חופש במובן הזה שהעולם פתוח בפניו, הוא יכול לעשות ולבחור מתוך מגוון של דברים. מה שמדברים על ערכים, על סקרנות, על מוטיבציה, על כל אלה נעלמים כשאתה מכוון את עצמך למטרה מאוד מאוד מוגדרת לעבור את המבחן בהצלחה. בדרך כלל עד כיתה ו' ז' אולי לא יהיו מבחנים בכלל. זאת אומרת, ילדים לא יצטרכו להתמודד עם לחץ של מבחנים. ילד בכיתה א' לא בשל למבחנים לפי הבנתנו.
ולכן זה שהוא יעשה מבחנים בכיתה א' לא יהפוך אותו לבעל יכולת לפתור מבחנים יותר טוב בכיתה ו', אלא אולי ייצור לו כל מיני טראומות ועקבות ודברים אחרים, שמבחן זה דבר נורא מאיים ונורא מסוכן, ושמודדים את ערכו ביכולת שלו לעמוד במבחן. Children and teachers are encouraged to follow kind of routine algorithms rather than to excite that power of imagination and curiosity. אז איפה עבדה הסקרנות המולדת שלנו? תרבות המבחנים לימדה אותנו שיש רק תשובה אחת נכונה, שלטעות זה מסוכן, שיש מספר אחד גדול וברור שמגדיר מי טוב ומי לא. מה לעשות שהחיים עצמם הם לא אוסף של ציונים בבית הספר? The dominant culture of education has come to focus on not teaching and learning but testing. Now testing is important. Standardized tests have a place. But they should not be the dominant culture of education. They should be diagnostic. They should help. אומרים אני, וערב טוב. ערב טוב, טני. תשמע, בשנים האחרונות נעשו כל כך הרבה ניסיונות להפחית את כמות המבחנים, להפחית את העומס, לשנות את המבחנים. מה קרה באמצע? זאת אומרת, שום דבר לא השתנה. אז אפשר לדבר על מאחורי הקלעים של אחד הניסיונות המרכזיים של הדבר הזה. אנחנו זוכרים את שר החינוך שי פירון, שאומנם הוא הבטיח הרבה הבטחות שלא קיימו בפועל, אבל הייתה הבטחה אחת שהוא באמת ניסה לממש, וזה ביטול מבחני המיצב. הוא החליט באמת החלטה סופית שהוא מבטל את מבחני המיצב, זה לא קרה בסוף. ומה שקרה באמצע זה שראש הממשלה נתניהו קרא לו ואמר לו, אני מטיל וטו על הדבר הזה, לא יבוטלו מבחני המיצב. אז במקרה הזה זה הגיע מלמעלה מראש הממשלה נתניהו, שאנחנו זוכרים שגיבה מאוד את גדעון סער לפניו על באמת הרבה מבחנים והרבה מדדים בעניין הזה. בתקופה האחרונה כבר שנתיים אני חושב שבמשרד החינוך מנסים לשנות את האופי של בחינות הבגרות. לפני שנה אנחנו דיווחנו על תוכנית חמש שנתית של העניין הזה, יותר שאלות של חשיבה, תכנון של השאלות בצורה שהיא תהיה פחות שינון ולמידה. אז העניין הזה באמת צובר תאוצה, השנה ייכנסו יותר מבחנים מהסוג הזה. הרשות הארצית למדידה והערכה שהיא עושה את המבחנים הבינלאומיים, מבחני המיצב כאן בארץ, היא זאת שתיקח קצת יותר נתח מתוך בחינות הבגרות במטרה לשפר אותם ולשנות אותם ולתת יותר חשיבה במבחנים האלה. בינתיים אנחנו לא יכולים להיות אופטימיים שבאמת זה ישנה את האופי הזה של בחינות הבגרות כל עוד הן קיימות, ועלינו אולי להתקנה במה שקורה במדינות כמו סקנדינביה, כמו בית הספר למקצועות המחר שראינו כאן. אז בפינלנד רוב מערכת החינוך עובדת לפי פרויקטים, את תחומי הליבה גם אתה לומד תוך כדי פרויקטים על דברים ממשיים שאתה עוד מבין בדיוק למה אתה עושה אותם. בפרק של מחר? בפרק של מחר אנחנו נעסוק בעיקר בבירוקרטיה של מערכת החינוך. אם היום דיברנו על התלמידים. רק פרק אחד על הבירוקרטיה. כן, פרק שיכול להימשך אין סוף, אבל באמת למה המנהלים לא באמת יכולים לנהל, ולמה המורים הם בעצם הופכים בעצם לפקידים בתוך מערכת משומנת. תודה רבה.